במשך שלוש שנים, בין השנים 1936 ו-1939, הוקמו כ-60 נקודות יישוב חדשות בארץ ישראל, מהן כ-50 בשיטת חומה ומגדל. לפני עלות השחר, יצאו מקימי היישוב החדש עם המתנדבים הרבים שהתלוו עליהם לדרכם. המסעיות הועמסו מבעוד יום בכל הדרוש להקמת היישוב, ונסעו בשיירה ארוכה. זוהי לדוגמה העלייה לקיבוץ נגבה שבנגב הצפוני. Rocking and rolling all.